הידיים יורדות לכיוון הטנטיין ופותחות קשת עדינה לצדדים תוך הפניית המבט לצד שפתחנו. איסוף, המבט חוזר מעגל עם הידיים ובחזרה. שוב, ידיים עולות, יורדות. פתיחה של קשת עדינה. מבט לצד שפתחנו, לצד שמאל. ידיים נספות כמו גומי. מבט חוזר וחזרה אל האמצע. תרגיל מספר 4 בסדרה נקרא בסינית וו לאו צ'י שאנג וואנג הו ג'יאו, כדי להתמודד עם אחת מחמשת העיפויות ואו שבעת המחובים צריך רק להביט לאחור. חמשת העיפויות, אם משתמשים יותר מדי בעיניים זה מזיק לעיניים, לכבד ולדם. אם אתה שוכב יותר מדי אתה עלול להטיש את הצ'י. אם אתה יושב יותר מדי, זה עלול לפגוע בשרירים. אם אתה עומד יותר מדי, זה עלול להזיק לעצמות. אם אתה הולך יותר מדי, זה לא טוב לגידי. שבעת המכאובים או ההפרעות, אכילת יתר פוגעת בתחול. רגזנות מחלישה את הכבד. הרמת משקולות כבדים פוגעת בכליות. עודף לחות גם כן מזיקים לכליות. שתיית מים קרים וחשיפה לרוח קרה עלול לפגוע בפעילות הריאות. עודף חשיבה, דאגה, דיכאון, פוגע בלב. חשיפה למזג אוויר קיצוני, רוח חזקה, גשם, קור חזק, עלול לשנות את צורת הגוף. ולבסוף, כשהמנטלי יותר מדי מפחד ודואג, כוח הרצון מדלדל. ובקיצור, כדאי שהכל יהיה במידה, וגם החוק הזה ראוי שיהיה במידה.